זאת האמת? כן, זאת האמת. מה קורה במציאות? הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג. בדרך כלל זה מפנה אליי, פחות מפנה את זה, לאדם אחר. כאילו, למה אני... כשאת כועסת, את כועסת? לא בגלל. לא על מישהו, אלא על עצמי. בגלל מישהו. כמעט לא קורה שאני כועסת על בן אדם. אז את כועסת על עצמך? כן. שמה? נגיד ש... זה לא נמצא כדברים אישיים, אני לא רוצה לנקטה, אבל נגיד שהחבר שלי מבוגן, ואני לא נכנס על עצמי שהוא מבוגן. או נפגשתי עם בן אדם, ולא יצא לי כאילו שמחה בו עליו, זה נכנס על עצמי. אוקיי, אז אני אמורה לסדר את החדר. האם זאת האמת? Okay. אני די מאוכזבת מעצמי שהחדר לא מסודר, ואז שאלה הבאה, מה קורה במציאות? החדר הוא כמו שהוא, אז אני אמורה הייתי לסדר את החדר, האם זאת האמת? הרעיון הזה הוא לא אמיתי, כי המציאות מראה לי שעדיין לא סידרתי אותו. ואז את יכולה לשאול ללא המחשבה הזאת, איך אהיה? עכשיו, אולי לא שופטת את עצמי, בהירה עם מה שקורה במציאות, ואולי באותו רגע תסדרי את החדר. לגבי בן אדם, כשאת נפגשת ואת לא שמחה, מה גרם לך לחוסר השמחה? שזה יהיה אחרת, כי אתה מתפקח עם המציאות שזה קורה הרבה פעמים שחלט עם כל בן אדם יש סיטואציה שחוזרת עליה הרבה פעמים, לא קשור עם מי העניין הוא שהתודה בשביל להקשות את זה על עצמה מה היא אומרת? אני כמעט לא כועסת על אף אחד בחוץ ואני לא, אין לי, זה הכל אני. כן, מלכתחילה הכל זה אני. ברגע שהתנועה היא החוצה, ואני רוצה משהו אחר, זה כלפי מישהו, משהו בחוץ. זה המקום הכי טוב להתחיל לעשות בו, הבדלה. זה גם המקום הכי קל לעשות את ההבדלה. ואם אתם, אם לא מתחילים במקום שקל, ואתם מנסים להתחיל במקום שקשה, אתם שמים את עצמכם לכישלון עוד לפני שהתחלתם. אז מה זאת אומרת להבדיל? להבדיל זה... להתעסק עם הסיטואציה. אם אני שופט את עצמי בגלל החדר שהוא לא מסודר, אני הולך לחדר. החדר היה אמור להיות מסודר, האם זאת האמת? מה קורה במציאות? הוא לא מסודר, אז הרעיון הזה הוא לא אמיתי. בלי הרעיון הזה שהחדר היה אמור להיות מסודר, לא הייתי עכשיו מאוכזב בעצמי. יופי, עכשיו אולי אני אסדר את החדר. זה מקום הרבה יותר קל להתחיל לעשות הבדלה, וזה אפשר לעשות את זה ב-live, ב-
באותו רגע. לא צריכים ללכת ואני צריך לכתוב את זה עכשיו. זה ישר עם אמור לא אמור על מישהו ומשהו. הוא היה אמור להיראות אחרת, האם זאת האמת, מה קורה במציאות, הוא נראה כמו שהוא נראה, וזה לא נראה לי. אז זה לא אמיתי שהוא היה אמור להיות אחרת, בלי הרעיון הזה. אבל אם זה מפנה כלפיך, לדוגמה, נרגשת עם בן אדם, והרגשת שלא התחיל בפוקוס אליו, פוקוס גם לעצמך, כאילו היית שם, אבל לא היית שם. אז עכשיו זה, אני אמור להיות בפוקוס, האם זאת האמת? מה קרה במציאות? לא הייתי בפוקוס. בלי המחשבה הזאת, מי אני אהיה? אבל אתה יוצא בנקודה, מה שאתה רוצה להיות בפוקוס. העניין הוא שהמציאות מראה לי שאני לא צריך להיות בפוקוס גם אם אני רוצה להיות. כל עוד אני לא אזהה את זה ואני אמשיך להתווכח עם המציאות, אני לא יוכל להפנות את המבט עמוק פנימה, כי אני בתגובה על הבחוץ כל כך, שאני אפילו לא מפנה את המבט לחקור את התגובתיות על הבחוץ. וגם תגובתיות למחשבות בתוכי זה בחוץ. תגובתיות למחשבות על החפצים, זה גם בחוץ. זה אותו בחוץ. היא קצת נראית תנועה יותר בחוץ מאשר פנימה, זה הכל. חפצים. כאילו, לדוגמה, אני חושבת על עצמי שהייתי לא מספיק מאירת פנים. אוקיי. אז זו תגובה חיצונית. כן, כי זו תגובה לאמונה שלך. כל האמונות בתוך כולם הן מושאלות, משמע הן חיצוניות. אז נכון, זה לרעיון, לאמונה, רק היא אמונה שהיא אפילו לא מקורית. כי את לא יודעת אפילו, את השאלת את הרעיון שאת אמורה להיות מאירת פנים. הרי להיות מאיר פנים זה מחשבה שלילית. כן, זה נראה חיובי מאוד. לא, לא שלילית. כי ברגע שאני לא, אני שופט את עצמי. ובאיזה עולם אני חי, התודעה אצלי משתנה. רגע אני מאיר פנים, ורגע אחר אני לא מאיר פנים. עדיף שאני אעיר את הרעיונות שיש לי, לראות אם הן אמיתיות, מאשר שאני אעיר פנים או לא אעיר פנים. אז לפעמים אנחנו נחזים במחשבות שהן נראות מאוד חיוביות, רק אם מסתכלים, המחשבה עצמה היא שלילית. היא יוצרת תגובה שלילית אחרי זה בתודעה. אז זה לא חיובי. זה כמו לאהוב את כולם. אני אמור לאהוב את כולם. איזה סרט זה? זה לא ברור בכלל הסרט הזה. אין תסריט כזה. כי אני אמור לאהוב את כולם יוצר בי הרבה שיפוטיות כשאני לא אוהב מחשבה על מישהו, או אני לא אוהב מחשבה על משהו, או אני לא אוהב לכאורה מישהו או משהו, אז אני לא בסדר. כשאין בתוכי שום רעיון ואני נמצא, אז אהבה שופעת ואין לי מושג מה זה אומר. ואין אני שאוהב או לא אוהב, אין שום דבר מהדברים מהרעיונות. בגלל זה יותר חשוב שבייחוד אנשים שבאים כמעט כל יום, תשתפו אותי מה קורה בתוככם שאתם לא באים ויושבים ואתם לא מיישמים את זה בחיים. כי אז בעצם אתם מפספסים. ככל שאתם תוכלו לקחת מה שפה לחיים, גם פה תוכלו להעמיק יותר. אז זה יתמוך אחד בשני. ואם לא משתפים אנשים, אין לי מושג מה קורה איתכם. ואז אנשים אומרים, כן, כן, אני מבין, רק ההבנה היא חלקית, היישום הוא לא מדויק. אני יודעת שאני יוצרת אנטגוניזם מאוד גדול אצל אמא שלי ואצל עוד שתי חברות שהן... הם כאילו מנסים לדעת מה אני עושה פה, ואני לא רוצה לספר כי...
כי זה לא לעניין, זה לא ידבר אליהם. אבל כשאני מדברת... אולי. כן, זה טוי תמייסי. אבל הקטע הוא שדיברתי היום עם אמא שלי, והיא כל כך כעסה עליי, את עם האמונות שלך, מאיפה את מביאה אותם? אמרתי, אוקיי, אוקיי, אז עכשיו אני צריכה להיות עם ראש קטן, מתחת למים. או, הפוך, תהיי את אמא שלך. אני לא יכולה לשנות אותה. תהיי את רגע אמא שלך. תגידי לי מה שהיא אמרה. אני לא זוכרת. לפני רגע אני שמעתי משהו. כן, את עם האמונות שלך, אי אפשר לשכנע אותך, ואני לא יכולה לשכנע אותך, וזהו, וזה ככה, וזהו, זה מה שיהיה. נכון, אני שמה לב לכל האמונות שלי. את לא מבינה שלי קשה, את לא מבינה את זה. מה שהיה לפני 30 שנה שנסעתי לטבריה, ומה שלפני שנתיים שנסעתי לאסף הרוב... את לא מבינה? טוב, אני מבינה שקשה לך. כן? איך אני יכולה לעזור לך? אי אפשר. אז מה את מציעה? תשבי בשקט ותשמעי את כל הצרות שיש לי. אני אשמח לשמוע. מה את רוצה להגיד? זה לבד מרתיח אותה עד השמיים. תשימי לב שאם מתמזגים, התודעה פשוט מתרקחת. שלך, אבל לא שלה. רק, זה לא העסק שלי, נכון. התודעה שלה. נכון. חוץ מהעובדה שאני בת לא טובה, זה אני כבר יודעת. זה אני מכירה בזה שאני לא טובה. כן. אז מה את מציעה? איך את חושבת שאני יכולה להיות בת יותר טובה? שתשתתפי איתי בכאב שלי. אני מנסה, בואי נראה. אני לא יכולה להגיד לה בואי נראה, כי זה... יש אנשים שלא קולטים את זה. הרעיון הזה? מצמצם אותך ממה את מפחדת בעצם. אם נלך אחורה, כן, את כבר גדולה, אמא עוד יותר גדולה, ממה את מפחדת אמא? מה הכי גרוע שיקרה? בעצם כלום. בעצם כלום, כי כן תאהב אותי, לא תאהב אותי, זה כבר... אבל לא משחק לי. גם זה לא התפקיד שלה לאהוב אותה. נכון. היא גם לעולם לא באמת אוהבת אותה. היא גם לא אהבה. לא רק אותי. אבל זה כאילו... זה בסדר. הייתי חוקר גם את הרעיון הזה. כן, כי אני עשיתי... אוקיי. אני לא יכול לאהוב מישהו. אני אוהב רק תמונה מנטלית על אותו מישהו. ובכלל, הורים וילדים זה איזה פנומנה מוזרה. כי הרבה פעמים היא בכלל תהליך של תיקון וקרמה. והרבה דברים שלא הסתדרו במצבים אחרים פתאום נולדים לאותם מצבים. ויש שם הרבה כעסים ותסכולים בלי שאנשים יודעים מה זה אומר. הורה יכול לסנוע ילד שלו, הוא לא יגיד את זה, רק כל ההתנהגות שלו. עכשיו, מה שראיתי שעושים שחזור גלגולים, רואים שאולי הילד אפילו יכול להיות היה אימא והתעלל באותו ילד. זה מתהפך, הוא עשה משהו שהיה לא טוב, והכעס והזעם בתת מודע לאותה אינטראקציה היא מאוד מאוד טעונה. ואתה לא מבין. אני ראיתי את זה עם אחיות שבן אבא, איך אחות אחת הוא אהב, אחות שנייה הוא שנה. כשעשינו את השחזור גלגולים עם האחות שהוא שנה, היא ראתה פתאום סיטואציה
שהיא איזה דודה, וקרה לו איזה משהו, והיא קשרה אותו במטבח, בשביל שלא יקרה לו כלום, ובעצם היא יכול מאוד להיות שזה יתפרש כי היא התעללה בו, מה שהיא ראתה, התמונות האלה. היא לא יכלה אפילו לדמיין את זה, זה פשוט הופיע לה. והיא ידעה שהיא זה היא, והוא זה הוא. אין לזה הסבר, אז כל הרעיונות של האנשים יש עם המשפחה וילדים, הם רעיונות שגויים. וזה בעצם רק לתקן כל אחד בינו לבין עצמו את הסיפור שלו מול מה שהוא תופס כאחר, אמא או אבא. כי ברגע שאת עושה את התיקון בינך לבין עצמך, זה נגמר בשבילך. זה לא משנה אם זה נגמר בשבילהם או לא, כי זה לא העסק שלך, את לא יכולה לעשות בשבילהם את התיקון. כן? ומה שזה חשוב, זה שזה ייגמר אצלך. ואם יש לך אמונה שהיא לא אהבה אותך, זה בסדר, ויכול להיות שאת מאמינה שזאת האמת, רק תביני מלכתחילה שהיא גם לא, גם כשהיא אהבה עם מישהו, היא אהבה את התמונה המנטלית שלה על אותו מישהו, והזיכרונות שהיו לה במודע ובלא מודע עם אותו מישהו. אז זה לא היה קשור בכלל אלייך, רק באופן מאוד תמים ושכחה קשרנו את זה, כאילו זה אני. ואז אני לא בסדר, ואמא שמניע אותי הרצון לאהבה מהאמא, כי אמא אמורה לאהוב אותי, שזה אשליה בכלל. באיזה תסריט אמא אמורה לאהוב ילד? או שכן, או שלא. התסריטים הרי הם לגמרי שונים. ואם היה תסריט אחד שהוא אחיד, כל האימהות או כל ההורים היו אוהבים את הילדים. ובמציאות אנחנו רואים שכל מיני דברים קורים. אנשים והורים הורגים ילדים, שמים אותם בסקית, זורקים אותם בכל מיני מקומות. כבר שמענו על כל מיני דברים. ואז אומרים, איך זה יכול להיות? כי יש פה דברים שהם לא פתורים, והם רק מעלים, טריגרים. ואני לא מבין מאיפה זה בא, ואני מנוהל על ידי זה. ולכן, אפילו האמונה שאמא לא אהבה אותי, יש לחקור. גם אם אני בן 70, והאימא בן 90. זה לא משנה, אני נותן דוגמה 80 ו-100. זה לא משנה, כן? איך אפשר לחקור? בדרך של ביירון או...? כן, אמא לא אהבה אותי. האם זאת האמת? וללכת לא, לעשות... לא, חשבתי אולי לגלגולים. גם אפשר. זה רק גלגול רק יבהיר את הסרט שהיה שעליו יושבת איזה טעינה וזהו. אז יכולה להיות סליחה חלקית, כי יש איזה הבנה. רק הסליחה באמת תהיה כשאת תביני שמה שאת חושבת שקרה לא באמת קרה. זה אומר שתביני שגם כשאת חושבת שהיא אהבה אותך, זה לא היה אותך. זה הייתה תמונה מנטלית שלה עלייך. וגם כשאת חושבת שהיא לא אהבה אותך, זה לא עלייך, זה הייתה, היא לא אהבה תמונה מנטלית אצלך. ויכול מאוד להיות שעצם הופעתך אצלה יצרה בתגובה באופן לא מודע, והתגובתיות הזאת ניהלה אותה. זה בכלל לא היא. זה ניהל אותה, וזה לא היה שום, היא לא יכלה... כי לא היה לה שום כלים אפילו לראות ולהתמודד עם זה. וככל שמבינים את זה, אפשר לקבל כל התנהגות בכל צורה, בלי להגיב לזה. כי מה שקורה, כל עוד בתגובה לתגובתיות שלה, שתיכם חוות כאב, אתם מזינות את הכאב. אני לא יודעת אם אני מזינה את הכאב, אני...
אני זהירה קצת עם זה, אני לא חושבת שאני בתגובה אליה, אני רק לא רוצה שהיא, כי מרוב שהיא מתרגזת... אני לא רוצה. לא, כי לחץ אדם עולה, וזה עולה, וזה... של מי? של האימא. אז מה? מה זה קשור לך? לכן, אני לא רוצה להכעיס אותה... זה תגובה. לא רוצה, את מפחדת. כן, אני מפחדת שלא יהיה לה עוד פעם בעיות... אז את בתגובה. ואז התודעה אומרת, לא, אני לא בתגובה. הרי פחד. אם אני מפחד מסיטואציה, אני כבר בתגובה. וזה לא משנה איזה סיפור אני אספר לעצמי, שיפחיד אותי. אני לא רוצה שיעלה לה לחץ דם, כי היא תתעלף ותמות. זה בסדר, באיזה שלב זה יקרה גם ככה. מכיוון שאני לא בוחר מתי זה יקרה, וגם לא היא, זה יקרה מתי שזה יקרה, הכל בסדר. זה תגובה, תבחני, כי... אני מנסה לבדוק איפה התגובתיות שלי כאן. בפעם הבאה שתפגשי אותה, אם זה יקרה. כי לא רוצה זה תגובה. זה אותו דבר כמו רוצה. כשאני לא רוצה לחוות איזו תחושה מסוימת, אני בתגובה. נכון? לא? כן, זה נכון, אבל אני... אוקיי, אני פה. כי גם אם אני אומר, טוב, עכשיו זה, אני מורידה את הראש, זה גם תגובה. מורידה את הראש למה? מה הסיבה? ומה זה משנה? אם אני לא בתגובה לכל מחשבה שבא, מה זה משנה מה האחר חושב? זה המחשבה בתוכו. ואם אני לא מאמין למחשבה הזאת שהיא אמיתית, איך אני יכול להיות מושפע מהמחשבה הזאת? וזה אני, כשאנשים בתגובה, אם הם בתגובה לרעיונות שלהם עליי, אני מזמין אותם להגיד כל מה ש... טוב, בוא נשמע. אני לא מפחד לשמוע איזה רעיונות יש להם שגורמים להם להיות בתגובה. זה שלהם. זה בהיר שזה שלהם. אפילו זה לא שלהם, רק... זה בטח לא שלי. אני לא אונית. אני לא לוקח בעלות על מה שעולה אצלהם. ואני גם לא מפחד מזה, כי זה לא אמיתי גם ככה. גם אצלהם. הם רק בסיפור. הורים וילדים, כי גם שמעתי קודם, אני לא בתגובה בחוץ, זה לבדוק אם את לא בתגובה לאמא, אבא, להורים, לאנשים קרובים, בן זוג, למישהו שחשוב, שם יש הכי הרבה תגובתי. אז זה עוד פעם, חזרנו. זה נראה כבחוץ, וזה חיצוני כי זה אמונה. תחקרו, תשאלו את השאלות. וזה מתחיל תמיד הפוך. הוא או היא לא אמורים, או אני לא אמור, או אמור. זהו, וזה. זה בנקודת פתיחה ראשונה. כן? אני רוצה לשתף. שומע? כל הפחדים שעולים ביומיום. כל הזמן. אבל זה שאני משתדלת, כשאני רואה, לא להיות בהסחת דעת, אלא להיות איתם. שזה... בבוקר שאמרתי, טוב, אז עכשיו אני אשב ונעשה מדיטציה עם איזשהו קטע יוטיוב. אני עשיתי חקירה, אני מפחדת. היה פה איזה קטע יוטיוב שאתה אמרת, מחקור, אני אימא, מה זה אומר שאני אימא. אני עשיתי את זה, אני מפחדת.
והרגשתי שזה מכניס לי איזה שוק של שלווה. בעצם זה שאני לא מתנגדת לפחדים שעולים. ואתמול אמרת משהו כשדיברת עם הבחורה הזאת, בחורה, אז אמרת, אני לא יודעת אם אני מסבירה את זה נכון או לא, כמו, גם אתמול אמרת משהו שכאילו אני גשר לעצמי. כשישבנו עכשיו במדיטציה, היו קצת דמיונות, אז אמרתי, זה בסדר, זה מה שצריך לקרות. כל מה שקרה, אני אמרתי, אני בחמלה לזה. שהיה כאב בברך, אבל כאילו הבאתי שזה בכלל מישהו אחר, ואני בחמלה לכאב שיש כאן. והרגשתי בשביל מין עושר. וכשפתחתי עיניים, אז שמתי לב כמה קשה לי עם זה שיש פה אנשים, ושם אני שופט את עצמי איך הם רואים את זה, איך רואים אותי, איך אני רואה אותם, מותר להסתכל בעיניי, כל מיני אמנות שעולות ועולות ועולות ועולות. ושדיברתי עם אשמח? ליאור. איך? ליאור. ליאור. אז גם עלה לי שוב האמונה, אז רגע, אם אני עושה במדיטציה את, את המחשבה הזאת, או את האמירה הזאת שאני מחמלה כלפי עצמי, זה גם כזה שוב, היה לי תגובתיות לזה שזה חיצוני, זה לא באמת אני לעצמי. לא יודעת אם עברתי את עצמי נכון או לא, זה מה שאני. זה טוב. מה שבעצם... הפעולה המנטלית שקרתה... מתי? אני בחמלה למחשבה הזאת. אני... זה בעצם ממוסס את ההתנגדות. כל עוד יש התנגדות לדמיונות שווא שאנחנו קוראים פחדים, אני מזין אותם ואני בתגובה אליהם באופן לא מודע. אז כל פשוט אני מדבר ועולות שאלות שעולות בי שאלות שאנשים אומרים, רגע, אז אני, אז זה בסדר, אז זה לא בסדר, ושוב כל התגובתיות הזאת היא, כל השלווה שהשגתי, שזה גם שוב אני רוצה לשמר את זה, שזה גם אני מבינה, שזה גם כן התנגדות לראות מה קורה כרגע. משאירה את המשפט באמצע כן בסוף. אז השיפוטיות... השיפוטיות, בקיצור. תקדמי אתה בברכה. תזמיני אותה, את יכולה גם לאהוב אותה, לדבר אליה, תביני שהיא ישות דמיונית שהיא רגילה לעשות את זה, זה לא באמת את, זה אולי נראה שזה את, רק היא רגילה לשפוט את עצמה כתגובתיות מחוסר ביטחון, כי אולי היא רוצה לדמות או להציג איזו תמונה מסוימת לעצמה ולבחוץ, כי זה הכל בינה לבין עצמה, הרי ישות דמיונית שבונה לעצמה קטלוג, מה בסדר מה לא בסדר, כן, קטלוג של לא יודע איזה קטלוגים יש שם. בואו, קטלוג האינסופי. כן, יש קטלוג של, נו, זה של תחתונים וחזיות, שבה... לוג'יה. כן? דלתה. אז מה, יש באותו מוצר, עכשיו בנו מלא דברים סביב אותו דבר, כן? אז האשליה, עכשיו רק אספה מלא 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 רעיונות דמיוניים שהם עשויים מאותו חומר ובעצם זה נראה כאילו יש הרבה. תתייחסי אליה כאל... גם בחמלה. תאפשרי לה ואז תבחיני אותה. כי ברגע שתאפשרי לה היא תוכל לעלות ובמקום להתנגד אליה תוכלי להסתכל עליה. שתוכלי להסתכל עליה, את תראי שהיא לא אמיתית. וברגע שהיא נראית שהיא לא אמיתית, אז בעצם היא מופיעה והיא משתחררת. כשעשיתי את החקירה לפני יומיים, אז לא הייתה מילה השיפוטית, אלא ביקורת. פתאום מצאתי בתוך מילה ביקורת, מבקרת. מבקרת זה... לא, מישהו בא לביקור כזה, מישהו בא לבקר כדי לעורר.
לראות שהיא לא אמיתי. כן, כי אם תמשיך לקרוא את עבודה, כל ההתניות האלה פשוט עולות להיראות, עולות להיראות, פחות עולות, פחות עולות, ופתאום את שכחת ואת לא שמה לב בכלל שהם היו, ואולי לעולם הן לא עולות יותר. ואת לא זוכרת אפילו שהם היו, אלא אם מישהו פתאום את רואה שהוא משקף לך מה שאת זוכרת שהיה בתוכך. גם מקודם שדיברת על גלגולים, אז אמרת בסוף שזה לא כך משנה מה הסיפור שקרה בגלגול, שגם הוא דמיון. כי ישר עלה לי החוסר ביטחון רגע, אז אני צריכה להבין מה פה, מה הקושי אצלי, ואז אם אני אבין, אז זה ישתחרר. אתה אומר שזה לא משנה. כל מה שמניע את האגו זה חוסר ביטחון. כי האגו הוא דבר דמיוני. דבר דמיוני, אין לו ביטחון אמיתי. לכן, גם כשיש אלימות ואגרסיביות, זה גם בא ממקום של חוסר ביטחון. וגם אם מישהו מאוד מאוד ביישן, זה אותו דבר. החוסר ביטחון הוא שם. כי זה לא אמיתי. הישות הזאת, אני, אתם לא מצליחים לראות אותה ממנו. אף אחד לא מצליח לראות אותה. רק אם אתם מסתכלים במראה ויש לכם תמונה מנטלית של הגוף הפיזי. תסביר שוב על אלימות ועל ביישנות. שניהם זה מחוסר ביטחון. הסיבה שמישהו יהיה אגרסיבי, הוא רוצה לשלוט מפחד. מישהו חסר פחד, אין לו שום רצון לשלוט. או לא לשלוט. כלומר, אלימות היא תמיד כתוצאה מחוסר ביטחון. וביישנות זה ברור שזה מחוסר ביטחון. ושיפוטיות וחוסר אהבה עצמית היא גם מחוסר ביטחון. ופרי קונטרול? זה ברור שזה מחוסר ביטחון. הפחד לאבד שליטה. שליטה. אני קודם מרגישה שאני מנסה לשלוט על משהו, גם באיזה מהירות זה צריך לקרות, ואם זה קורה או אם זה לא קרה, שוב, זה קשור לקטלוג. זה מה הקטלוג אומר לי באותו רגע. כי אם אני פרי קונטרול, זה אומר אני מפחד. פחד זה חוסר ביטחון? כן. מתי יש ביטחון אם כך? שישנים בלילה, אני לא חושב. מתי יש ביטחון? כשאין הזדהות, אז אין אני, רק אז. עד אז? אין. יש או שזה שניהם? פחד. לא. או אין. ביטחון, או עודף ביטחון. זה פחד. מה זה עודף דבר? ביטחון? אני מכסה על הפחד בתוכי, כי כל עוד אני מזוהה כישות נפרדת, אז אני מפחד. אז אני מציג, מחצין משהו בשביל לחסות. כלב נובח, לדוגמה, חסר ביטחון, וזה הוא תוקף. גם הרבה פעמים אם מסתכלים על כלבים, כשהם נובחים, אז הנף שלהם עומד וכל השיער סומר. זה הכל חוסר ביטחון, הוא עושה את עצמו יותר גדול. טוב, אותו דבר. ואם אתה לא מצליח לקרוא את זה, אתה חושב, וואו, יש לו באמת ביטחון. לא.